לא עכשיו. אמא? אמא? בבקשה, אל תראה אותי ככה, לא, לא. מה קרה, אמא? מה קרה? מה זה? מה זה? מי עשה לך את זה? לא רציתי לערב אותך, בבקשה, אמא, בבקשה. מי עשה לך את זה? מה זה? מה זה? מי זה? אבא. אבל... אבא? זה לא היה באשמתו. אבא? כן, אני... בן זונה! לא, אל תקרא לו ככה, הוא בן אדם טוב, זה היה באשמתי, אני הייתי עסוקה מדי, אני טיפלתי בתינוק ונסגרה חינוכת ערב, והיה את הכביסה ולנקות את הבית ולא הצלחתי לעשות הכל בזמן והוא חזר מוקדם הוא ראה שאין לו אוכל בארוחה על השולחן והוא התחיל לצעוק עליי שאני לא אישה טובה, שאני לא עוזרת לו ואז המילים שלו הפכו למכות. מנוול. לא, אני לא יודעת מה לעשות. אני בסדר, אמא. אני בסדר. תודה. אבל... תסתכל עליי. מה אני אעשה? יש לך מייקאפ? כן. בתיק שלי. יש לי רעיון. קודם ננקה את זה. בחיים לא חשבתי שזה יקרה לי. שיהיה לי פעל כזה. אל תדאגי, אמא. אני אגן עלייך מעכשיו. הוא לא ייגע בך יותר. אבל הוא באמת טוב. זה היה אני עשיתי את כל הבעיות. לא, זה הוא, אמא. תודה שאתה כאן. מה הייתי עושה בלעדיך? זה עוזר? נראה לי שכן. כן. צד שני? והאורחים, הם מגיעים עוד מעט. הם לא יוכלו לראות? לא, אני אעזור לך איתם. לא רואים, תתקרבי. זה טוב. כן? כן. באמת? תראי במראה. אוי. אני בטוחה. באמת נראה טוב. לא רואים. לא רואים. תודה. תודה לך מתוק שלי. מה הייתי עושה בלעדיך?